שלום, איך מחפשים בעצם מוצר? חיפוש בסיסי. קודם כל צריך לדעת איזה קטגוריה מעניינת אותי. אחרי שאני יודע מה קטגוריה שמעניינת אותי, אני הולך ל-FBA Toolkit, האתר הזה, נכנס לפה ומחפש את הקטגוריה שמעניינת אותי. בקטגוריה הזאת אני מחפש לדעת מה הרנק הממוצע של 10 מכירות ביום. את זה הסברנו בשיעור, מי שצריך את זה עוד פעם אני אסביר לו בשיעור הבא, אבל בתכלס, 10 מכירות ביום נותנות לי ממוצע די טוב של להבין לאיזה מכירות אני רוצה לשאוף. אני הולך לקטגוריה שמעניינת אותי, במקרה שלנו, Kitchen and Dining. אני רושם פה את המספר 10,000, ואני רואה שב-10,000 יש 8 מכירות ביום. אני רוצה להגיע ל-10 מכירות ביום, בגלל זה אני מוריד את זה. אני אריד את זה ל-5,000. 5,000 יש 15 מכירות ביום, זה מצוין, אבל זה לא מה שאני מחפש, אני מחפש 10 מכירות ביום, אני אלך לאמצע. אמצע זה 7,500 נגיד. ב-7,500 גיליתי שיש 10 מכירות ביום. זה מעולה מבחינתי. 10 מכירות ביום זה הרנק שאליו אני רוצה לשאוף. אני הולך עכשיו לאמזון וכותב את המוצר שאני מחפש בקטגוריה הזאת. אני מחפש תחת all ולא תחת הקטגוריה הרלוונטית. אני ארשום פה wine opener. לדוגמה. מריץ את השאילתת חיפוש. ועכשיו אני רואה שיש לי פה בדף 24 חיפושים. 24 מוצרים שעונים על השאלה הזאת, wine opener. אז אני הולך לאקסל, ממלא את הפרטים, wine opener, שם פה את הקישור, המחיר תכף נכנס אותו, קטגוריה kitchen and dining, קטגוריה משנית אחר כך נעשה את זה, אני ארשום פה wine opener, הממוצע של המחירות זה 7,000, הממוצע ל-10 מחירות שאני רוצה להיות מתחתה זה 7,500, כמות המוצרים תכף נגלה אותם, כמות המוצרים ראינו זה 24 בדף, עכשיו אני צריך למצוא מה ה-BSR של הדף, אני הולך או לג'אנגל סקאוט, או ליוניקורן סמאשר, או לווירה לאונג', איזה מוצר שיש לכם שעושה את העבודה הזאת, שהוא סורק את הדף ומוציא את כל הרנקים ואת כל ה... reviews. מבחינת רנק אני רואה שיש 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 מתוך 24 שמוכרים, שמתחת ל-7,500. אז אני רושם פה 13. עכשיו אני בודק את ה-reviews. ריוויוז, אני רוצה לראות שיש לי שני שליש מהדף שהוא פחות מ-150. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 שמתחת ל-150. זהו, זה כל מה שצריך לעשות בשביל להגיע מוכנים לשיעור מספר 3. להכין אקסל כזה. עם המוצרים שלכם, שעליו נוכל לעבוד יותר טוב בשיעור הבא כדי להבין איך עושים את החיפוש בצורה יותר מעמיקה. בהצלחה.